דף סמ"ד דמ"א, האחזוכים היום בסייעת ידישמעי לעשות את סיום המסכת בעזר השם. שורה שלישית מלמעלה, עומר רבבינה לוי, ונראה כעת כמה ממרס של רבבינה לוי, כל הדוחק את השעה, שעה דוחקתו, אדם מנסה לעשות משהו ולא הולך לו והוא דוחק ומנסה ומנסה, שעה דוחקתו לבסוף הוא לא מצליח, וכל הנדחם מפני השעה, שעה נדחית מפניו, דהיינו אם הוא לא לוחץ לעשות את זה, אלא כשזה יצליח, זה יצליח. השעה נדחית מפניו, דהיינו, לבסוף זה קורה והוא מצליח לעשות את זה. מדי רבי ורבי יוסף, איפה רואים את זה? כמו שראינו אצל רבי ורבי יוסף. דה רבי יוסף, סיני ורבי ויקרורים. רבי יוסף היה תלמיד חוכם בקיא בכל מחמני התורה, כמו הר סיני, כביכול שהתורה ניתנה עליו. ורבי היה איקרורים, הוא היה גדול מאוד בפלפול. הצטריכל שייטה, היה צריך למנות ראש השיבה, ולא ידעו מי מביניהם. שלחו לאוסום, שלחו לארץ ישראל, שאלה, סיני ואיק שולחו לאו סיני, דהיינו את רבי יוסף שהכל צריכין לאמורי חיתיה כולם צריכים את בעל האוצר שיש לו את החיטים, כביכול בעל השמועות שקיבץ הרבה שמועות כולם צריכים אותו להיעזר בו אף על פי כן לא קיבל עליו רבי יוסף. רבי יוסף לא הסכים להיות ראש השיבה דאמרי לי, קלדוי אמרו לו החוזים בכוכבים מולכתו טרטין שנין אתה תמלוך תהיה ראש השיבה שנתיים ואחרי זה אתה תמות הוא לא רצה מולך רבה אז מינו את רבה להיות ראש השיבה עשרים וטרטין שנין 22 שנה מולך. לאחר מכן מולך רבי יוסף תרתי שנינו פלגה. אחרי זה רבי יוסף נהיה ראש שיבה והוא היה ראש שיבה שנתיים וחצי. אומר הבן יהודה רואים מפה את העניין שראינו קודם. כל הנדחה מפני השעה דהיינו לא דוחק למשהו להגיע אליו בלחץ אז שעה נדחית מפניו והוא זכה לשנתיים וחצי ולא רק לשנתיים כפי שבישרו לו האחוזים בכוכבים. כל אנוך שני דמולך רבי, כל השנים שרבי היה ראשי ורבי יוסף לא הסכים לנהוג בעצמו שום מנהג רבנות אפילו אומנה לבייסי אלוהי קורא אפילו מקיס דם, רופא שמביאים לאדם חשוב לביתו, הוא גם לא הסכים, אלא הוא הלך למקיס דם ואומר רבי יבין הלוי עוד מי מי דכתיב ינוח ה' ביום צורו, אשגב חושם אלוהי יעקב מה זה אלוהי כיעקב ואלוהי אלוהי כעברון ויצחוק? למה לא מוזכר את, את אברום ויצחוק? מכאן לבעל הקורה שייכנס בעובייה של קורה כאשר אדם סוחב איזשהו קורה ועוזרים לו לאחרים, עוזרים לבעל הקורה, אתה תיקח את החלק, תעמוד במקום שנמצא שם את רוב הקובץ של הקורה. כך גם פה יעקב יש לו 12 שבותים, אז ממילא אומרים לו, יענך השם, ביום צורס אגב חושם אלוהיכם יעקב, מבקשים ממנו שהוא זה שיפעל בשביל הצאצאים שלו. ואומר רבי אבינה לוי, כל הנהנה מסעודה שתלמסחור חם שרוי בתוכה, כאילו נהנה מזיו שכינה. ואגב זה הבאנו את כל הממה של רבי אבין. כיוון שיש פה את העניין הזה, שאדם נהנה מסעודה, מארח תלמיד חוכם, נהנה מהסעודה, כאילו נהנה מזיו שכינו. שנאמר ירון וכל ישראל, לא יכול לחם מוישה לפני האלוקים. וכי לפני אלוקים אכלו? מה זה לפני האלוקים? ולא לפני מוישה אכלו. אלא לומר לך, כל הנהנה מסעודה של שורי כאילו נהנה מזיו שכינו. עד כדי כך, גדול ליהנות בסעודה שיש שם תלמיד רחומי, כפי שרואים שהפוסק קורא לזה בסעודה ואומר רבי אבינה לוי, הנפטר מחבירו אליהם הלך בשלום, אלא לך לשלום. שערי ישרוי שאומר לו למוישה, לך לשלום, עלה והצליח. דוביץ' אמר לו לאבשלום, לך בשלום, הלך ונתלה. ואומר רבי אבינה לוי, הנפטר מן המת. דהיינו, בלוויה היו מתחלפים, סוחבים את המת עד מקום זה, ואז היו אחרים מגיעים, ואלו שסחבו חוזרים לבתיהם. אז הנפטר מן המת, אל יאמר לו לך לשלום, אלא לך בשלום, שנאמר ואתה תבוא אל אבותיך בשלום. עומר <אז> אבי לוי ברכי, היוצא מבית הכנסת ונכנס לבית המדרש. סיים להתפלל, הולך ישר לבית המדרש ועוסק בטרור. זוכר הוא מכבי פני שכינה, שנאמר, ילכו מחיל אל <אז> חיל, ירוע אל <אז> אלוהים <אז> וציון. אדם שהולך מקבוצה שמתפללים לקבוצה שהולכים ללמוד, ירוע אל אלוהים ויזכה לפני השכינו. עומר הבכיר ברש"י יום הרב, תלמיד הרחובים אין להם, אינו יכול לא יבוא אלוהים הזה ולא יבוא אלוהים מבוא. שנאמר, ילכו מחיל אל חיל. הם הולכים מהקבוצה של אלוהים דתורו באוילום הזה לקבוצה של אלוהים דתורו באוילום הבוע. ירו אל אלוהיקים בציון. עומר אבי אלוזם אבי חנינא, תלמיד רחומים מרבים שלום באוילום. שאינם מה וכל בונייך לימודי השם ורב שלום בונייך. אל תקרא בונייך אלא בוינוך הבונים שלך. מכיוון שהתלמיד רחומים, הם נקראים הבונים של העולם, בזכותם העולם מתקיים, ממילא רב שלום בונייך הבונים אלו שעושים את השלום בעולם. וכפי שרואים, שלום רוב לאה ואין תו יוסכו ואין להם אמיך שואל. יהי שלום אלוהם שלבו שלוו בארמונוסייך, למען אחי ורעי אדברונו שלום בוך, וזה כמה פסוקים שם בתהילים שבכולם מוזכר את העניין של שלום. למען בייס השם אל הקיני אבק שאותו יבלוך, השם מויז לעמו יתן השם מבורסמי בשולום, אז לכאורה הפסוקים האלו באו להראות עד כמה השלום שיש בזכות התלמיד הרחומים הוא דבר גדול שהקודש בוכו בעצם נותן אותו לעמו ישראל, וזה כל האיחולים שיש גם, שלוו בארמונוסייך, יהיה שלום בחילך, רואים פה לאורך כל הפסוקים כמה גדול השלום. אדרון הלוך הרויה וסליקה לו מסכס ברוכס בלי נדר סייעתא דשמיא, חשבתי שאחרי שלמדנו כל כך הרבה מסכס ברוכס, מן הראוי היה לסכם עם מה יצאנו ביד, מה יש לנו כאן מסכס ברוכס, איזה הלכות, הכנתי תמצית. קצר את העניינים שיש לנו פה במסכת ברוכס. בסייעתא דשמיא כעת אנחנו עוברים למסכת שבס, זה כבר נושא חדש, אבל ברוכס, הקפנו כמה וכמה הלכות. בפרק א' ראינו את העניין של זמן הקריא השמה, וראינו את מספר של הברוכס, לגבי שחריס, לגבי הקריאה של ארוויס, את הדינים של בירקוס הטוירו, ואת הזכיר אסציאס מצרים. בפרק ב' ראינו את ההפסקות של קריאת שמע וברכויסאו, מה מותר, איך מותר, והכוונה איפה היא מעכבת, את הלוכש בקריאת פרס או שמע, למפרע, ולא ישמע לאוזנוי, ואת הדין של ההומונין איך הם קוראים, וחתן, מתי הוא קורא ומה הוא קורא. בפרק ג' ראינו את העניין של אוינן, מה הוא חייב במצווה, ואיפה הוא לא חייב במצווה, ואת כל העוסקים סביבו, סביב המת, מתי הם חייבים ומה הם חייבים. היה את הסוגיה של עיני צובא תבונו כנגד השם ואמרנו את ההלכות של נושים ועבודים מוקטנים לעניין קרישמת, תפילה, תפילין וכולי. והחלק השני היה לגבי בעל קרי בקריאת שמע וכל התפילות והלימוד על מה נתקנת כונס עזרא ומה מותר ומה אסור. הבאנו את דיני תפילין ובייסקיסה ודיני דובר שבקדושה כנגד ערווה וצויו והפרטים של מה זה צויו וכמה זה מתי זה מותר ומתי זה עדיין נחשב שלא התייבש מספיק. בפרק ד' ראינו את השיטות לגבי זמני התפילות, שח יסמין חם אייריב, ראינו כמה ברכות יש ב-18, את המחלוקת שבזה, מתי מתפללים תפיל צורו, מתי הבינינו, ולגבי מוסף, מחלוקת מתי יש ומתי אין ומי הם החייבים. בפרק ה' ראינו כמה וכמה הלכות בעומד לפני המלך, ראינו את דיני השכיח את האזכורוס שבתפילות, ומי שטועה בתפילוסוי, לאן יחזור ואיך יחזור, האם מורידים שליח ציבור וכולי. פרק ו' ראינו לגבי ברקוסן הנהנין, בעצם סיימנו עם הנושא של תפילה, קרישמה, תפילין, ועוברים כעת לברקוסן הנהנין, וראינו את הנוסח של ברקוסן הנהנין, ואת המקור לכך שצריך לברך, את הסוגיה של צלף, מה מברכים על זה, ועוד כמה וכמה מוצרים שהבאנו, מה מברכים על זה? הבאנו לגבי ירקות, שלוקים, שעברו בישול חזק, מה מברכו על זה? את כל המחלוקת? ודיני קדימה, אם יש לו שולם, אם יש לו גודל, מה קודם למה? הבאנו גם את העניין של בירקלסט שיעקואל עם הסוגיה שלה. אם הוא טעה בין הברכות, מתי הוא יצא, מתי הוא לא יצא, ואת הסוגיה של דבורים שבתוך הסעודה, על מה מברכים ועל מה כלול בתוך הסעודה. ודבר האחרון, לגבי דברים שבאים אחר הסעודה, מה נפטר ומה לא, ובריקס בסומים, אצי בסומים, מיני בסומים, וברוכה האחרונה של מעין ג', מתי מברכים אותה ומה הנוסח שמברכים אותה. פרק ז' היה בעניין של זימון, מתי יש חיוב של זימון ומתי אין, ועל איזה מאכל מוציאים אותו מזימון ועל איזה לא. מה כלול בברכס הזימון, עד איפה זה הזימון? מה צריך לאכול כדי להצטרף לזימון? נוסח של ברקס המוזון והאזכרות שמוסיפים בשבס, ביום טף, ביעלב יובוי, את נוסח הזימון, והסורו, במאה, בשלושה, שתי חבורות מתי הם מצטרפים, והבאנו את הסגייה של ביזוי הולכלים ודיני קויס של ברוכה עם כל הפרטים. בפרק חס היה את המחלוקות של בית שמא וסילה בסעודה, זה המשנה שכללה את כל המשניות של הפרק, והיה אריכות גדולה לגבי נר. שמברכים עליו מוזי שבס והדינים שלה. פרק טס היה ברכות נוספות. היה את ברכה שוסוניסים, שכוי חוי וגבורו סמולי אוילום, על מה מברכים. אוי שמי שבריישיס, והגמור הביערה לגבי ברכה שגויים על מה הפרטים. לאחר מכן, אגב ממרה של רבי יהודה שאמר ששלושה דברים תלויים בידי שמיים ואחד מהם זה חלום טוב, הבאנו כמה דפים בעניין החלומות. לאחר מכן היה ברכה שקשס. ודיני הטוי והמיתי ושהחיונו, מתי מברכים? והבאנו את כל ברכות היום, לפני השין העמפיל, את כל הברכות שמברכים בבוקר לאחר שהוא קם, ודיני ביסקיסא, לאיזה כיוון מותר להיפנות, ודיני קינוח, והמיקום, כמה צריך להתרחק מחברו, ועוד כמה וכמה הנוגס וצניר של ביסקיסא. יעזור השם, שכשם שזכינו לסיים ולדעת את מסכס ברוכס, כך נזכה הלאה והלאה לסיים עוד מסכתס וספורים אחרים בשס הלאה והלאה יחד עם ירצה השם בסייעתא דשמיא